שלום, השם שלי יצחק דן, אני הבעלים של המשפץ. אנחנו עושים עבודות, שיפוצים, גמר, אנחנו נכנסים בעצם לבניין אחרי עבודות השלד, עשות עבודות הריצוף, הטיח, הקרמיקה, הצבע, החלונות, הדלתות. כשבן אדם מקבל מפתח, נכנס לבית ומקבל בית גמור. אני חושב שהיתרון הכי גדול שלי, שיש לי כמה בעלי מקצוע שאני מגדיר אותם כאומנים. יש לי בעל מקצוע בנושא של ריצוף וקרמיקה, ואמבטי עוד, יש לי טייח שעושה עבודות טיח, כולל טיח, יש לי צבעוני וטיח עבודות חוץ, באיכות גבוהה מאוד. צבעי שעושה עבודות צבע, ממש אומנות. שלושה תחומים העיקרים שאצלי יש לי ממש בעלי אומן בעניין הזה. ואנחנו הכל אצלנו תחת קורת גג אחד. זה המיוחד אצלנו. כמעט כל מה ששייך לשיפוץ ובתוך בית, אנחנו עושים. גם עבודות קטנות של סכומים קטנים וגם עבודות סכומים גדולים. הלקוח בשבילי הוא קודם כל בן אדם חשוב, וחשוב לי לתת לו את השירות הטוב ביותר, והוא בשבילי גם שגריר לעבודות אחרות. מה שחשוב לי שהוא מרוצה ממני גם עוד 10 שנים, שאם אני פוגש אותו אז הוא יזכור את העבודה שלי לטובה. מי שצריך עבודות שיפוץ, עבודות ריצוף, צבע, טיח, קרמיקה, עבודות גמר, מוזמן לפנות אלינו, ואנחנו נשמח לבצע את העבודה על הצד הטוב ביותר, כדי שגם הוא יהיה מרוצה, ובעזרת השם גם יהפך להיות שגריר שלנו.